שלום לכולם, מדבר ברק מאתר TechSchool, לימודי מחשבים אונליין. היום אנחנו נלמד איך להגדיר אריח ואף איך לעצב אותו. לא רק אריח אחד, אלא גם מספר אריחים במקביל, וכיצד נוכל לעצב את כולם בבת אחת. גם בצורה יחיד, בצורת יחיד וגם בצורת רבים. אז בואו בבקשה, כל מי שיש לו Windows 8.1 בעברית ובאנגלית, בואו ניכנס בבקשה לממשק המטרו, ממשק ההתחל של Windows 8.1. ניכנס לממשק על ידי קליק שמאלי על הכפתור התחל שנמצא כאן. בצד ימין יש ריבוי, 4 ריבועים. נלחץ על הריח הזה, על הכפתור הזה. במידה ויש לכם Windows 8.1 בשפה האנגלית, הוא יופיע לכם בצד שמאל. קליק שמאלי בו נלחץ בבקשה, ונגיע לממשק ההתחל, ממשק מטרו שלנו. אוקיי, עכשיו. יש כמה סוגים של תפריטים כאן, אוקיי? יש כל מיני סוגים של תפריטים, והעיצוב שלהם הוא מאוד שונה בין תפריט לתפריט. בין אריח לאריח. אז בואו ניקח לדוגמה את האריח שנקרא לוח שנה, נעמוד על האריח ונלחץ על האריח קליק ימני בעכבר. ברגע שלחצנו קליק ימני בעכבר, נפתח לנו סרגל. בסרגל יש הרבה אפשרויות. אפשר להתאים אישית, וכמובן לא ייתן לנו הרבה אפשרויות כאן. נלחץ שוב פעם קליק ימני על לוח השנה, ויש לנו כאן 3 אפשרויות. בואו נראה מה כל אחת עושה. בטל הצמדה להתחל, למעשה אנחנו מסירים את הלוח השנה מהתחל. בואו נראה איך זה עובד. נלחץ קליק שמאלי בעכבר על בטל הצמדה להתחל. שימו לב, הוא נעלם מכאן. איך אני אחזיר אותו? בואו תראו. נלך לצד שמאל של המסך עם סמן העכבר, נרד למטה, נעלה, נלחץ קליק שמאלי בעכבר על החיפוש, ונלחץ קליק שמאלי על התיבה הלבנה, ונקליד לוח שנה, קליק ימני על לוח השנה, והצמד להתחיל. נלחץ שוב פעם פעמיים על שטח מת בממשק. שימו לב, יש לנו כאן את הלוח שנה. בואו נעביר אותו לצד ימין, נלחץ קליק שמאלי בעכבר ונמשיך ללחוץ קליק שמאלי ונזיז אותו פשוט בצד ימין. אוקיי. זה בנוגע לביטול הצמדה, ממש להסיר, איך להסיר את האריח מממשק התחל, מממשק האריחים שלנו, ממשק המטר. בואו נראה איזה עוד אפשרויות עומדות לרשותנו. נלחץ קליק ימני שוב פעם על האריח לוח שנה. שימו לב, ניתן גם להסיר את האפליקציה הזאת, ניתן להסיר את ההתקנה. אני לא מעוניין שתסירו את ההתקנה, רק חשוב שתדעו שאפשר גם להסיר לצמיתות בכלל את ההתקנה הזאת של לוח השנה, את האפליקציה הזאת. שימו לב, ניתן גם לשנות גודל. בואו נתחיל לשחק עם זה. נלחץ קליק שמאלי בעכבר על שני גודל. כמובן, שימו לב, ברגע שאני לוחץ קליק ימני, אז יש לי פה V, וכל התיבה מסומנת בצבע כחול. שימו לב, התיבה מסומנת במסגרת שלה בצבע חלחל כזה, ויש עליה V. אוקיי, נלחץ על קליק שמאלי בעכבר על שני גודל, ונניח שאנחנו רוצים את הלוח שנה שלנו קטן, אז נבחר בקטן, ונלחץ קליק שמאלי בעכבר על קטן. שימו לב, ממש קטן, לוח שנה. נלחץ שוב פעם קליק ימני בעכבר ושנה גודל ובינוני. לוח השנה שלנו יהיה בינוני. נלחץ שוב פעם קליק ימני בעכבר ושנה גודל ורחב. שימו לב, לוח שנה מתווסף כאן בצורה רחבה יותר, ממש כמו פה. נלחץ שוב פעם קליק ימני, נבחר את האריח הזה ונלחץ על שני גודל ונבחר באופציה האחרונה גדול. זהו, זה הגודל הכי גדול של זה הגודל הכי גדול שהאריח יכול להיות ממשק המטרו, ממשק ההתחל.
עכשיו, יש כמה עריכים. למשל, העריך הזה יש לו את שלושת האפשרויות הללו, בטל הצמדה להתחל, עשר התקנה ושני גודל. אבל יש לנו עוד עריך שנקרא תמונות, ותמונות יש הגדרות שונות. נחץ קליק ימני בעכבר על תמונות, שימו לב, יש לנו כאן במקום עשר התקנה, כי אי אפשר להסיר את התקנה כי זה לא אפליקציה, אלא זה חלק מובנה במערכת הניהול של Windows, אז יש לי אפשרות כאן, שלושה אפשרויות ותמונות. בטל הצמדה להתחיל, ממש כמו מקודם שראיתם שביטלנו את האריח הזה, פשוט הסרנו אותו מהממשל. אפשר לשנות גודל, כמו שראיתם מקודם. ומה זה הפעל אריח חי? אוקיי. הפעל אריח חי זה למעשה אפשרות שאנחנו במקום לראות, אתם רואים? אנחנו לא רואים פשוט תמונה פה. ברגע שנלחץ על הפעל אריח חי, אנחנו פשוט נראה את התמונות רצות בקצב, רצות אחת אחרי השנייה. זאת אומרת, תראו תמונה מספר 1, מספר 2, מספר 3, לאט לאט. שימו לב, בואו נעשה את זה. קליק ימני בעכבר על אריח התמונות והפעל אריח חי. שימו לב, אופה. רואים, יש פתאום תמונה כאן, אוקיי? לאט לאט זה יתחלף כמובן, אני לא אוהב את האופציה הזאת, אני פשוט מבטל אותה. בטל אריח חי, אוקיי? אפשר להפעיל את האריח, הפעל אריח חי, ואפשר שוב פעם לסמן בקליק ימני בעכבר את האריח. וללחוץ על בטל אריח חי. זה נכון גם לגבי האריח של כסף או כל מיני אפליקציות שונות. רואים? כאן יש אפשרות גם להסיר התקנה, גם לבטל אריח חי. שימו לב, ביטלתי את האריח חי, זהו, לא יציג לי בזמן אמת. אפשר להפעיל עוד בחזרה את האריח החי. וזהו, זה בנוגע לאלמנטים הללו. שימו לב שכמובן גם אפשר להזיז מפה למקום את האריחים שלנו, שיש גם כאן כל מיני אפליקציות, באפליקציות בדברים הבאים, אני אדבר בשיעורים הבאים, אבל זה חשוב לי שתכירו את הממשק המאוד נוח של Windows 8.1. אני יודע שבהרבה אנשים לא אוהבים כל כך את הממשק הזה, אבל תדעו לכם שבטאבלטים זה מאוד נוח. צריך פשוט להתרגל, אנחנו פשוט התרגלנו למייקרוסופט, פשוט נתנה לנו כמעט כל מערכות ההפעלה שהיא הציעה, החל מווינדוס XP, ווינדוס 2000, ווינדוס ויסטה, 7, 8, טוב 8 זה לא, 8 זה כבר עבר לממשק מטרו, ממשק ההתחל של הערכים, אבל עד ווינדוס 7 במשך שנים הגידו אותנו בכפתורות כאלה, זה קשה לנו לשנות הרגלים. אז חשוב לשנות את הרגלים, אבל תדעו לכם שבעוד בערך חודשיים, ככה לפי העיתונים והאתרים השונים, מייקרוסופט הולכת להוציא את Windows 10, ולאחר מכן את Windows 10.1, שהוא יהיה כמובן שונה, אני לא חושב שהוא יהיה עם העריכים האלו, הוא יהיה פשוט עם הממשק כאן, יהיה כפתור התחל, ואז פה אתם תראו עריכים גם, והכפתור התחל, יכול להיות שהם ישנו את זה, אבל זה מאוד תלוי בהם. עדיין לא ידוע איך זה הולך להיות, יש כמובן גרסאות של כמו דמו כאלה, למפתחים וכדומה, אבל תדעו לכם שאם אתם מורידים את הגרסאות האלו, אז פשוט אין דרייברים לכל ההתקנים השונים, למשל כרטיס מסך, לכרטיס רשת וכדומה, ככה שאתם תהיו רק עם ברזלים במחשב, בלי הרבה אפשרויות שונות למחשב. זהו, אני מקווה שנהנתם. אני הייתי ברק מאתר Tech School, לימודי מחשבים אונליין. בואו תירשמו כאן לאתר ותוכלו לקבל סרטונים בחינם ישירות למייל שלכם. תוכלו להירשם גם במקביל לערוץ היוטיוב שלי ולקבל סרטונים בחינם למייל. כמובן גם אפשר ללחוץ לייק בפייסבוק ולהתעדכן בתכנים השונים שאני מעלה לדף האוהדים. מקווה שנהנתם, אני הייתי ברק מאתר Tech School, לימודי מחשבים, אונליין, שלום ונתראה במדריכים הבאים, להתראות.